אהלן, שלום, כאן יריב פז, יועץ להשקעות נדל"ן בארצות הברית. והיום בסרטון הייתי רוצה לדבר איתכם על הנושא של חברת הניהול, אבל לא מה הם עושים בדיוק, מה הם עושות בדיוק, סליחה, כי את זה כבר כולם יודעים, הבנו את זה גם מהסרטונים הקודמים. אנחנו רוצים לראות ממה חברות הניהול מרוויחות. ואני אגיד לכם, קודם כל נעבור על הנקודות, ואחר כך אני אגיד לכם משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. אז ככה, ממה חברת הניהול מרוויחה? סתם, שתדעו. א', הם מרוויחים מהשכירות הראשונה. בדיוק כמו מתווך בישראל, תהיה לכם נניח דירה בבאר שבע, יהיה לכם מתווך שיזכיר עבורכם את הדירה, הוא ייקח לכם את החודש הראשון. אותו דבר גם בארצות הברית. חברת הניהול גובה את השכירות הראשונה. מעבר לזה, יש את המנג'מנט פי, זאת אומרת, עמלת ניהול חודשית מדי חודש מהשכירות. אין שכירות, חברת הניהול לא מרוויחה, למרות שחלק מחברות הניהול לוקחות גם במקרה הזה, אבל רוב חברות הניהול בארצות הברית גובות 10%. אם זה אזורים ממש טובים שמחירי הנדלן הם $200,000 ומעלה, לחברת הניהול יש פחות התעסקות ולכן הן גובות רק 5%. אצלנו בחברת הניהול שאנחנו עובדים איתם, כיוון שאנחנו עובדים בווליום מאוד גבוה, חברת הניהול אצלנו גובה 8% מהמשקיעים שלנו. מי שחושב שחברת הניהול בזה זה נגמר ובזה היא מרוויחה, טועה טעות מרה. למה? כי חברת הניהול מרוויחה גם מתיקונים, מה שנקרא maintenance. זאת אומרת, שאם עכשיו יש לכם תיקון, חברת הניהול מרוויחה על זה, ותכף אנחנו נדבר על הנקודה הזאת. דבר נוסף, חברות הניהול עבור ריניול של ליס, עבור חידוש חוזה, לא מציאת דייר, גובות גם בסביבות סדר גודל של חצי חודש שכירות. זאת אומרת שאם השכירות היא $1,000, הן גובות $500. ודבר נוסף, מי שגם לא ידע, חברת הניהול מרוויחה גם עבור שיפוצים. רוב חברות הניהול יגידו לכם, יכחישו את זה, רוב חברות הניהול יכחישו גם את זה. למה? כי הם לא ירצו שתדעו שהן מרוויחות את זה. אבל למה זה חשוב לדעת? מסיבה פשוטה, אני תמיד אוהב להגיד למשקיעים שלנו שחברת הניהול והמשקיע הם כמו נדנדה. מדוע? ככל שיהיו יותר תיקונים בנכס, יותר maintenance, יותר שיפוצים, חברת הניהול תרוויח יותר. זה כמו נדנדה. חברת הניהול תרוויח יותר, המשקיע פחות. ככל שיהיו פחות תיקונים, פחות שיפוצים בנכס, maintenance, תחזוקה וכו' וכו', המשקיע ירוויח יותר. את זה צריך לדעת. מישהו חכם פעם אמר לי, זה לא משנה איפה אתה תשקיע בארצות הברית. משנה שתהיה לך חברת ניהול אמינה, שתדע לעשות את העבודה כמו שצריך. באותו זמן חשבתי שהוא מדבר שטויות, זה היה בשנת 2009. הוא כל כך צודק, זה לא משנה איפה תשקיעו. חברת הניהול יש לה תפקיד מכריע ביותר עבור ההשקעה שלכם, האם אתם תצליחו או לא תצליחו. לכן חשוב לדעת את הדברים האלה, וחשוב לדעת במיוחד את חברת הניהול שאתם בוחנים. זה לא השירות, באמת שלא. מצידי שחברת הניהול לא תענה לי אף פעם. אם אני יודע שאני עושה שם כסף, אין לי מה לדבר איתם בכלל. זה לא משנה בכלל. יש לי פעם, עבדנו עם חברת ניהול ברוצ'סטר, ניו יורק, לפני המון שנים, בשנת 2010. שירות מדהים. הייתי שולח מייל, מקבל תשובה. שולח מייל, מקבל תשובה. מרים טלפון, עונים לי. אממה, כל כך הרבה עובדים, הייתי צריך לממן, המשקיעים שלנו מימנו את חברת הניהול, לא עשו כסף. כמובן, אחר כך עברנו חברת ניהול, זה קרה בדיוק שנה, לחברת ניהול אחרת, שקיימת עד היום, משקיעים עושים כסף. לכן, הדבר החשוב זה לדעת ממה חברת הניהול מרוויחה, איפה הם מרוויחים, אז אתם מפסידים, ולהפך. זהו, זה לגבי ממה חברות הניהול מרוויחות. אל תשכחו, בבקשה, תגיבו לייקים, שאני אדע שוב שאני לא יושב לבד ומדבר לעצמי. תודה רבה לכם, ואנחנו נשתמע בסרטון הבא.